כן. כן. אה, יצא מנתניה רק עכשיו? כן. בסדר. ביי. רק עכשיו יצא מנתניה וישכח לו עוד שעה. ביטוח לאומי אמרו לנו ש... כאילו אין להם זכות של עלייה. כאילו, אתם עליתם לפי חוק השבות, ולא... אתם כאילו במועמד של העולה החדש, לעולה יהודי. אנשים שאולים סתם להביא אותם ופה לסבול. עדיף, עדיף להשאיר אותם שם, אני אומר לך. אם הייתי שם נשאר, הייתי מסיים את הלימודים שלי איתו. אמר לי, לא אמר לי, תעזוב אותנו. בוא נתחיל להעמיס וזהו. בוא נתחיל עכשיו, אבל... אבל על כל הדיבור שלכם. מה הכל הדיבור שלכם? מה שעשה? טוב, תעזוב, לך תביא לי קרטון. יהיה לי קשה ללמוד, אתה שסוגרים את האתר, אבל אני אתאכזב. לעזוב, יש לנו הרבה זמן, כל הזמן שיש בעולם. יש עוד הרבה עולים מחכים, ואין מקומות פה בארץ. אין, מי שאומר יש, זה הוא טועה. אין. יש שם 19,000 עולים, חוץ מה-3,000 שצריכים להביא אותם עכשיו. יש תקווה של הסוגרים. יאללה. וואי, אני פה עד... אני לא עוזב אותך. יאללה. בהצלחה. הלב בסדר. הנה, הלב... הפסיק? לא, מה פתאום. יותר מהר? כן. אנשים הולכים ועוזבים אותי לבד. כשהסתובבתי שלקחו את הבית ספר, אני אומר לך, עמדו לי הדמעות בעיניים. כשראיתי לוקחים את הבית ספר ואת הסככה של הבית ספר, חבל. לא יודע. אני אוהב את המקום הזה, גם שאחרי שיסגרו את המקום ויפתחו אתר נופש, אני אבוא לפה. לנופש? לנופש. Mm-hmm.
זה אחד העולים, צייר אותי. שם שלו אשגר. לשכוח את השנים האלה. אי אפשר. כל הזמן אני אזכור את חצרות יסף ואת האנשים שעבדו. קשה מאוד. עצוב שעוזים את המקום. היה לנו חברות בו, היו אנשים טובים. לא היינו רק עובדים עם העולים, היינו גם משפחה אחת. תינוק אז שהם עזבו מחצות יסף. איך קוראים לך? אז מה יהיה איתך? עכשיו אני אסיים את הצבא עוד חודש, ואחרי זה אני מתכוון ללמוד. גם לפני שהתגייסתי, עשיתי ללמוד משפטי משהו. עשיתי גם, כאילו, היה לי ציון ממוצע גבוה וזה, הלכתי לאוניברסיטת חיפה. אז אני מוריד את הכובע לפניו. זה החדר שלך? הנה התמונה של מולגטה. כן. אתה יודע איפה בתמונה הזאת בחצרתי עצר? אתה יודע איפה הם? שני, אני אגיד לך מי מהכפר שלי. זה מהכפר של הרס"ר? נראה לי זה גם אתה מכיר, אתה אמיר פארס, הבן של מפקד מג"ב. כן. איפה האורגן שהייתם? הפסקתי לנגן בגלל... לא היה לו זמן. באותה תקופה, העדפתי שהלכתי לתיכון, אז העדפתי להשקיע בלימודים. אולי בעתיד תחזור לזה. כן, בעתיד אומר. שתהיה עורך דין. תהיה בריא. תודה רבה, אתה משבעה. תודה רבה. אני יודע, אתה כמו אבא שלי. שיהיה לך בהצלחה. איזה קשר, בסדר? יופי. ביי, בהצלחה. ביי.